פיתוח גו, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד. כוכבית 8811 גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת, זה לא היה בערוצי התבלה, זה לא היה בערוצי התבלה. עכשיו, התקפה פרועה, שברו להם את העצמות, פשוט שברו לאנשים את העצמות, הם בבתי חולים, יד שבורה, עצב שבורה וזה, כאילו פשוט עכשיו היה תיעוד גם. יש תיעוד, יש תיעוד של האירוע הזה. אני אתמול בפטריוטים הבאתי גם עדות של אחד הרועי צאן. בערוצי התבלה הם לא שידרו את זה אפילו. הם לא שידרו את זה. עכשיו, תתארו לכם מה היה קורה אם הייתם רואים את אותם תמונות שיהודים מפוצצים ככה במכות רועי צאן ערבים. תתארו לכם מה הם היו עושים ערוצי התבלה האלה. מה הם היו עושים, איזה כותרות. זו לא גזענות? אתם מדברים על גזענות? אתם שונאים את העם שלכם. אתם שונאים את רועי הצאן היהודים. אלה הצדיקים האלה ששומרים על אדמת המדינה. ששומרים על אדמות המולדת. בשבילנו, בשביל כולנו. על ערס תרבותנו ביהודה ושומרון. אלה אנשים צדיקים. צריך לנשק אותם. צריך לתת להם עוד גבורה. מה עשיתם מהם? ללאג ולכלס. כשתוקפים אותם, שוברים להם עצמות, אתם אפילו לא מראים את זה. תתביישו, איזה תקשורת. בושה, זו תקשורת, צורה לתקשורת הישראלית. בושה וחרפה. התיקונים. אף אחד לא רוצה לסגור את ערוץ 14. מה שלפיד רצה זה להכריז עליו ככלי תעמולה, ויש לי חדשות בשבילכם, זה כלי תעמולה על סטרואידים. אגב, ערוץ 14 בכלל משדר חדשות בלי אישור, הרי זה ערוץ המורשת, הוא קם בשביל מורשת. עוד תיקון קטן, גם אף אחד לא רצה לסגור את ישראל היום, רצו פשוט להכריח את ישראל היום לפעול לפי כללי השוק אליו הוא נכנס. וכל הסמטוחה הזאת של רצו לסגור ורצו לסגור. אני קורא פה שכותרת בלוק הימין מחרים את גלץ, הדחת ברדוגו שערוייתית, המגיש עוד קלון. זאת אומרת, החבר'ה האלה מחרימים, המציאו את ההחרמות, שאני אתן לכם קצת נתונים בשעה הבאה, איך מצליח מצוין החרם על שטראוס, נתח שוק של העלה, וזה מדעי. לגבי הרועי צאן הנהדרים, שאנחנו צריכים לנשק כל בוקר. אז קודם כל, בקרוב מאוד תוכל לנשק אותם בוקר, צהריים וערב, כי לפחות אם זה היה תלוי בי, אנחנו צריכים להיפרד מכם. פשוט להיפרד מכם. שתיים. שלום לשרת הפנים והמשפטים לשעבר, איילת שקד. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, על מה תרצי לדבר? אנחנו סיכמנו לדבר איתה על השערוריה הנוכחית, שבעצם כבר התחילה לשכוח, של הסיפור הזה של ההחלטה של שר האוצר להקפיא את העברת הכספים לרשויות הערביות. התפתח למי שפספס דוק רב מעניין כזה, והילד שקד שבועיים, לפני שבועיים לדעתי, את אמרת באיזה שבת תרבות, איפה אמרת את זה? שהוא יעביר את הכספים כמו תעתלה, וזה פחות או יותר מה שקרה. בעצם תני לנו סקירה, הרי גם בתקופה שלך היה דיבור כזה. אז אני רוצה שתבינו גם למה בחרתי להתראיין, כי אני לא מתראיינת הרבה. שתבינו את גודל השקר, הנבזות והצביעות במהלך של סמוטריץ' ומה שהוא עשה נגדי כשהייתי שרת פנים, וזה סיפור מאוד מעניין. אז תתאפקו, תכבשו את היצר שלכם, לא, מצאת את מי, כן. ותנו לי לדבר שתי דקות כדי שהמאזינים יבינו. תצריך כמה דקות כדי להבין בסדר, מה קרה. בסדר, יש לך דקה. שלוש. בתקופתי במשרד הפנים אנחנו החלטנו פעם ראשונה כממשלה לטפל ברצינות בפשיעה במגזר הערבי. היה אז, אתם זוכרים, בנט הקים צוות שרים, סגלוביץ' הקים צוות מקצועי, אני כשרת פנים הייתי חברה בצוות, יאיר הירש המנכ"ל שלי, היה איש המקצוע חבר בצוות. פעם ראשונה שהבנו, עד אז משרד הפנים לא עסק בזה, שכסף של המדינה מגיע גם לארגוני פשיעה על ידי השתלטות המכרזים. מה הם עושים, לדוגמה? הם משתלטים על מכרז פסולת, של עיר ערבית, הם דואגים שכל המתמודדים האחרים ירדו מהמכרז, הם מפנים את הפסולת, וככה הם מקבלים כסף. ואנחנו פעם ראשונה בנינו מנגנונים שימנעו את ההשתלטות הזאת. איך מונעים השתלטות כזאת? מעבירים את המכרזים לשלטון המקומי, זאת אומרת, לארגון גג שהוא מרכז את כל הרשויות, הם אלה שיוצאו את המכרזים, עליהם משפחות פשע. לא העירייה הספציפית. נכון, לא העירייה הספציפית. בעודי מקימה את המנגנונים האלה באותה תקופה, בצלאל סמוטריץ' ואנשיו,
פתחו בקמפיין ארסי שקרי נבזי ואלים. הם טענו בקמפיין שאני תומכת טרור, כי משרד הפנים מעביר כספים לרשויות. זאת אומרת שאם אני תומכת טרור, אז גם בצלאל סמוטריץ' הוא תומך טרור, כי הרי הוא כבר העביר כסף לרשויות הערביות. שתבינו גם את גודל הבלוף. כבר עברו 750 מיליון שקל לרשויות במענקי האיזון, נשארו עוד 200, שזה תוספת על ה-750. את ה-200 האלה הוא עצר לכמה שבועות. אבל בזמנו, כשהוא עשה את הקמפיין הנבזי שלו, שאני תומכת טרור, מודעות בעיתונים, עם דם על הפרצוף שלי, דברים איומים ונוראים. לך אגב, אני אספר לכם סיפור, אני התקשרתי באותו זמן לרב דרוקמן. הרב דרוקמן והיינו מאוד מאוד קרובים. אמרתי לו, הרב, תראה מה בצלאל עושה, הוא קורא לי תומכת טרור, בגלל שעוברים כספים לרשויות הערביות, בגלל שעוד פעם ראשונה אני גם שמה עליהם מנגנוני פיקוח. הוא אמר לי, זה מעשה שלא יעשה, אני מתקשר אליו מיד. התקשר אליו באותו רגע, חזר אליי אחר כך, אמר לי, דיברתי איתו, זה לא יקרה יותר. ומה אתם יכולים לקרה? הוא המשיך. שלוש. כי אין שום הסבר אחר להתנהגות הזו. אתה מבין. או שזה דרגת התפתחות של גיל מביך. מאוד צעיר, אתה או שאתה פשוט, אתה פשוט לגיל, לא מסוגל. הגעת לגיל שאתה לא מדבר דברים מביכים. נכון, מה לעשות? כן, מביך. עכשיו, יש לך את השום שלך. גם אתה תגיע לגיל הזה. נשמה. רק אצלך הוא הגיע, גם, אצלך הוא הגיע בגיל גם שלוש. גם בתחום הזה אני יכול ללמד אותך כמה דברים. הכל בסדר. מצוין, אני לא רוצה ללמוד לך כלום. תאמין לי, אם הייתה לי בקשה אחת בחיים, זה לא ללמוד שום דבר. גם בתחום הזה אני יכול ללמד אותך כמה דברים. עכשיו אני יכול להשלים רגע את הדברים שלי, כדי שנוכל תוכל להיפרד לפרסומות. לא. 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 מצוין, אז אתה לא נותן לי להפסיד. לא. לפחות התשובות למה שאתה אמרת. לא, אמרת, דיברת, מספיק, יאללה. לא, אני לא אמרתי ודיברתי. חברים, בואו נסיים, בבקשה, בואו נסיים. ואתה מיד, לא, אני לא, אנחנו לא נסיים. לא, בשבילך, אז מה שלך עכשיו? תני לו לסיים, תני לו לסיים, יאללה, תסיים. יופי, הוא התרצה. הוא התרצה. הטנטרום היומי עבר. סיים, נו. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. פיתוח גו, המציע כיסוי לנהג זמני במחיר של 25 שקלים ליום בלבד. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.